הלילה בא, ואימא סיפרה לנו סיפור, כמו בכל לילה. קדימה ילדים, למיטות, הגיע הזמן לישון. מחר אנחנו הולכים לראות את בית הכנסת הגדול. בוקר טוב. בוקר טוב, אבא. אתם מוכנים? עוד מעט, עוד קצת. אני רוצה לישון עוד קצת. לא, קדימה. לבשו מכנסיים, קחו את נעליכם, ואנחנו יוצאים. קדימה, אנחנו נאחר, קרא אבא. ראיתי שאבא הכין במיוחד בשבילנו אוהל גדול. אני חושב ששכחתי משהו, אבל אני לא בטוח מה. מה כבר שכחת? חשבתי לעצמי. או, אני יודע. שכחתי את המצלמה. איך אוכל לצלם את בית הכנסת הגדול בלי מצלמה? מזל שהבאתי איתי עוד מצלמה. תמיד יש איתי מצלמה נוספת, כדי שאוכל לצלם את הכל. אך, עכשיו אוכל לצלם את בית הכנסת הגדול. הערב ירד, וכולנו הלכנו לישון. הבוקר בא, וכולנו ראינו את הגשר הגדול. מעבר לגשר, ראינו בניין גבוה. מי יודע מה הבניין? אני יודע, אבא. זה בית הכנסת. נכון מאוד, אמר אבא. זהו בית הכנסת הגדול. בית הכנסת היה מפואר מאוד. לאחר שביקרנו בבית הכנסת, היינו מאוד רעבים. הגיע הזמן לארוחת צהריים, אמרה אמא. אמא, אני רוצה גלידה, אפשר? בטח, אמר אבא. באיזה טעם תרצה את הגלידה שלך? עם דובדבן, אני רוצה דובדבן, אמרתי. לאחר שאכלתי את הגלידה, כולנו היינו שמחים, וחזרנו הביתה. היה מאוד מאוד כיף. אני כבר מחכה לטיול הבא שלנו.